מה המשמעות של נסח טאבו מלוכלך. לקוח שלי רצה לקחת הלוואה מסוג משכנתה על דירה קטנה שיש לו כדי לשפץ אותה. אבל הבנק דחה את הבקשה שלו בטענה שבנסח הטאבו יש הערת אזהרה לטובת העירייה על חוב ישן נושן, ודרש שצריך למחוק את ההערה הזו לפני שהוא יסכים לתת את המשכנתה. זה בעצם נסח טאבו מלוכלך שרשומות עליו הערות מגבילות שלא מאפשרות לבצע פעולות בנדל"ן כמו שיעבוד והטלת משכנתה. זו כמו תעודת זהות של הדירה. מה שרשום בנסח הטאבו זה בעצם המשמעות והמאפיינים של אותה דירה. לכן לפני פעולה מהותית בנדל"ן צריך לוודא שנסח הטאבו נקי מהערות מגבילות. בהצלחה.